שלום גיים מספק, מה שלומכם? כאן גיא יובל, ואני בפרק 2 של לבד בחושך הבונקר. פרק שעבר, עקבנו אחרי שגרה מוזרה וקצת שגרתית. אכלנו ויטמינים, בדקנו קרינה, הקרנו לאמא המתה שלנו ספרים קלאסיים ומדריכים. היה מרתק. כדאי. פעם ביום 11,111 קרה משהו שונה. אנחנו צריכים לחפש את המדריך כדי להבין איך מתמודדים עם הזוועה הזאת שהיא לא השגרה שלנו. אז בואו ננסה. מה זה? זה דמויות שהוא מגלף. אוקיי. לא לצחק עם בובות שלך. בואו נחפש את המנואל, את המדריך. אוקיי. חתיכת מדריך. תראה, המשחק הזה הוא שילוב של משחק וסרט, כי אני מסתכל הרבה על מה הוא עושה, ואני צריך לפעול, אוקיי, מניון ריד, זה ניווט אף סרף אלר. Make announcement that main power is being shut down for maintenance. צריך להודיע שאנחנו מחבים את הכוח. Find fuse box, locate in storage room, level 2, and identify damage. למצוא את הפיוז בוק ב-level 2, ולגלות, למצוא את הפיוזים שנשרפו. צריך למצוא את הפיוזים החלופיים, צריך לחבות את המיין פאוור, לחכות 10 שניות, להחליף את הפיוזים, להחזיר את החשמל ולפסות סיסטם צ'ק. אוקיי, אני מקווה עוד שאני אזכור את כל זה. Level 2, 10 שניות. קודם כל להכריז. אני מבין להכריז, אנחנו פה לבד. יפ, find the fuse box. Level 2, בוא איתי. שימי? נקרא לך שימי. Friends, אני יכול לעשות friends. היי. Mom. That's mom. סליחה, זה לא שימי, זו אמא. יש 9 כאלה. יש קולקטבולס, כמה נחמד. מה זה? לוקר. So don't change. הולכים למפלס 2. זה מפלס 1, כמו שאתם יכולים לראות לפי ה-Hallway Cam. לפה. מה זה? זה איפה ש... זה איפה שאימא שלו? בואי, אני מקווה שלא, כי אני לא רוצה לבקר את זה דיין. כן, זה איפה שאימא שלו. אבל אין זמן עכשיו, מה יש פה? אני מהר, ואני מחפש דברים. מפתחות. מפתחות זה תמיד טוב. כן. Now you have to leave. איש מוזר. יש פה. רוצה למצוא עוד חברים מעץ. יש ציורים. אוקיי. זה רובים. ואיש עם עין אחת. וטילים. מה זה? יס. יג. דולפין. אתה מוכשר מאוד. ילד בלי שם, או איש בלי שם, אתה כבר לא ילד. יאללה, בוא נעוף מפה. אוי. זה מה שעשיתי. רוצה להגיד לי שהוא לא יצא מהחדר שלו כל הזמן הזה? וואו, אוקיי. צריכים לעשות את זה. צריכים לעשות את זה, ג'ון. קוראים לו ג'ון, שכחתי. קדימה. קדימה! כל הכבוד. אני גאה בג'ון. צריך להתמודד עם זה יפה מאוד. זה הקולות האלה. טוב. בניגוד לאינטואיציה שלכם, לבל שמס, כאילו... שלב 2, או... כן, לבל 2, נמצא למטה. כי זה בונקר. כמו שאתה רואה למטה, מספרים עולים. אוי ואבוי.
יש לו פלשבק, אני מקווה. היי, היי, מה, מה, מה קורה? I've taken the spoil supplies off and spit it out. 14 months, at best. If we carry on as we are, 8 months. But I've gone over it with Dr. Hart. On bare minimum, we might make 14. And bare minimum means? I didn't like to press him, but scurvy, rickets. Christ. Maybe I should have just left the hatch open and gone for a nice stroll in the fresh air instead. What do we do? We tell people everything's all right. It's not all right. One whiff of this and you'll have your throat slit over the last tin of peaches. What? Is that the way you want to die, Sam? Fighting over scraps. We could just cut your wrist now and the rest of us will split your rations. Chin up, man. 10 minutes until the next bulletin. זה כבר שוטר כשהוא היה ילד, אז... אנחנו אולי נגלה מה... מה קרה לכל האנשים, לאן הם נעלמו? כי הוא היחיד ש... היחיד ששרד בבונקר הזה. אני אוהב מסתורים. אני אוהב... איזושהי חידה טובה כזאת. קדימה, ג'ון. אתה הולך טיפה יותר מהר. המצלמה הזאת גם לא מעבירה קול, מה שקצת מטריד. טוב, זה לבל 2. אני חושב שצריכים להיכנס לפה. וואי, אני מקבל achievements באמת על ימין ועל שמאל. כל פעם שאני עושה משהו, לוחץ על משהו, בום, achievement. עשית משהו. כזה מגניב! ימתי את האור, אני מקווה שזה האור בכל אופן. עוד פלשבק. אוקיי. יש פה... מה זה? אוקיי. קצת background story. לא מכיר את ג'ונתן סוואן. סרה. אהה. מניח אני מבין שאנחנו לא היינו הבונקר היחיד. כשה... הצצות נפלו. יהיו עוד אנשים עם בוקרים אחרים. זה מעודד, אני מניח. וואה, קומדור! יכול לשחק משהו? אגד שיפס הווינג אבאף, מי בד. אה, זה פנינג אני מייס, אוקיי. לבל 5. טוב, אני לא יכול לקרוא את כל זה עכשיו, זה קצת בזבוז זמן. מגה ריפורטס, כל טוב פה? טיילר ורה. אקיוט פסיבל רדיאשן סיקנס, לא נעים. יאללה, בוא נבזבז זמן על זה. קומיוניקיישן פרום בונקר HQ, סייט 3, קורשם, וילצ'ר. יש המון קולקטבולס. פריים מיניסטר דליברד סייפלי בפור בלאסט היטס. יופי, טוב לדעת, אני לא יכול לקרוא את זה עכשיו. אנחנו נתקדם במשחק. מחפש כל רגע שאיזה גול יקפוץ עליי, ואז בחור עם פיפ-בוי יציל אותי. זה נראה מבטיח. קומישנר זרום. למה אני לא יכול לראות את הדברים האלה לפני זה? אני לא חושב שיש את הברייקר. קומישנר זרום. The nearest proper lab is under 10 tons of radioactive rubble, and I have to make do with a microscope. It's all right, George.
We'll run some tests, Mr. Bishop. Is anyone else showing signs? Yes, six others. אנחנו מגלים שינוי. Right away. Mom? מגלים שהיינו ילד. It's all right, come here. הדברים כבר התחרבנו. What's the matter? I can't sleep. It's all right. צויין שאשכר דומה לו, השחקן הגדול. בורג. זה לא בורג. עוד ילד, עוד חבר. קול. מה יש פה? נכון. זה כזה משחק, זה סוג של קווסט אני מבין. של ללכת, ללחוץ על דברים, ולקוות לטוב. טוב, שוב, אנחנו לא הולכים לקרוא את זה עכשיו. צריך להכריז. Attention, the mains power is about to be switched off for maintenance purposes. חשוב, זה רשום בהערות. רשום בהערות שצריך לעשות את זה, ואנחנו נעשה את זה, כי אנחנו עוקבים אחרי הערות כמו ילד טוב. הבטחנו לאמא שלנו. יש פה? איך עשו את המשחק הזה? פשוט את כל הם צילמו אותו? קצת. זה ג'ורג'. אתה רופא. ורז הזאתי שמתה מ... כן. מקרינה. יכול להקשיב לזה? שוב פעם? כי... ייי! דוקטור. יצאנו עוד חבר. עוד חבר. פי, מלא חברים יש לנו פה. סאם. He's nice. Smiles. זה הבחור עם האוכל. אוקיי, יופי, סבבה, יש כאן מפה. מיין אופיס. אוקיי. איפה זה, איפה הקומישיונרס רום? אופיס 2, אופיס 1, אז ליד זה, אלקטריקה, זה צריך להיות... פה. אני חושב שמצאתי את המקום הנכון. לא כתוב כאן סקס, תוציאו את זה מהראש שלכם. זה אסקס, זה מקום באנגליה. מדהים. מגרד אסקס מלאה בזבל. אוי, תקליטים! אוח, משהו הרס אותה ממש. איזה בסה. אני יכול לקשיב למוזיקה קצת. וזהו. אוקיי. היה מיותר. אוקיי. פאוור סוויץ'בורד. אנחנו צריכים להוריד את המתג הראשי. קודם כל לזהות את הפיוזים שנפגעו. ואז להוריד. Shut mains power off. Okay. I need to turn the power off. נכון. איך עושים את זה? מי יודע? Locate replacement fuse. יש פה? טוב, מה שוקב אחרי הראות. אהה, פיוז! מצוין. יאללה, בוא נחבא את הפיוז. נחבא את החשמל. רק צריכים לקוות שזה יתדלק מחדש.
כנראה שזה damaged. אוקיי. תהיה חצוף. ייי! הצלחנו. אנחנו גיבורים. הצלנו את העולם. כאילו לא, אבל... החלפנו פיוז. יש פה איזה חבר שפספסתי אולי? יש פה? כן, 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 בסדר, בסדר, בסדר. יאללה, טוב, נחזור למעלה. מי יודע? בוא, לא נלך לבדוק. אני חייב... לא תודה. אם יש משהו שסרטי אימה לימדו אותי, זה לא ללכת לכיוון הרעש. המפחיד. אוקיי. זה למצוא מקום בטוח. איפה אימא? אוקיי, אולי אוקיי, זה החדר שלנו, זה לא החדר של אימא. נבהלתי. נראה אותו דבר. או, air filtration failed. אוי לא. אכן לא, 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 לא. Level 4, warning, radiation. לא טוב. אוי, לא. אל תדאג, אימא איתנו, בצורת בובת עץ. זה NBC suit? לעזאזל! איפה הייתה בחדר? יפ, בהחלט צריכים NBC suit. לא הייתה אצל הקומישיונר? איפה הייתה NBC suit? אולי פה? אצל אימא? טוב, לפחות אימא עדיין פה. כן, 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 כן. לא, אין פה ארון שאני יכול לבדוק, אז יאללה. חזרה ל-level 2, עוד שאני לא זוכר שהיה שם. היה ריק, היה רשום NBC סוט בתוך הלוקר, אבל לא היה שם כלום. אז בואו ננסה לרדת ישר ל-level 3, ואנחנו נרד ל-level 3 בפרק הבא של לבד בחושך הבונקר. אז עד אז, share, like, subscribe. בפרק הבא אני גם אספר לכם על המשחק שאני רוצה לתת לכם, כי שוב, כי כל לבד בחושך אני נותן משחקים כזה אני. בסדר, אנחנו הולכים להביא לך NBC סוט. רגע, אני מדבר. פרק הבא אני אגיד לכם מה המשחק שאתם יכולים לזכות בו ואיך אתם יכולים לזכות בו, כי יש משחק לחלק לכם. אז צפו לפרק הבא. עד אז, share, like and subscribe, כל הדברים האלה, להירשם, לשתף, לעשות לנו לייק, להיכנס לאתר, לעמוד פייסבוק, להפיץ את הבשורה. וזהו. נתראה.